אחד, ואני אומר את זה באופן הכי ברור והכי בהיר, למנהל קהילתי גינות העיר אין, ולא הייתה עמדה קהילתית בעניין הזה, אחד. שניים, מבחינת ראש העיר, הדברים שרו ונאמרו היום, אפשר להגיד שהוא כזה או כזה, לצפות ממנו, ראש העיר והרבה חברים, יש לכם אלטרנטיבות, אל תגידו לי בעד או נגד. אתם יכולים להגיד, אני אספור את זה. יש לכם מה לומר, תציגו אלטרנטיבות, אני מוכן לשמוע. אם יש לכם אלטרנטיבה, תציגו. הדס אופרד, בבקשה. ערב טוב, תסלחו לי לדבר עברית. תראו, המאבק שלנו הוא מאבק על מרחב ציבורי. המרחב הציבורי, שמי הדס אופרד, אני אומן ותושב פה למעלה מ-40 שנה. וחתן פרס ישראל, תודה לומר, ובואי למחוא כפיים. התחלתי לציין את העובדה של המאבק שלנו, מאבק על המרחב הציבורי, כי המרחב הציבורי הוא שלנו. אני חושב שקודם כל, התוכנית הקיימת היא רצופה כשלים. כמעט במבליע, לא ציין במפורש, הקטע שבין רחוב מסריק לבין רחוב רחל אמנו לא יראו בכלל תנועה של כלי רכב פרטיים. זה אומר שמדובר על חוסם אורכים, נתיב מרכזי בשכונה, שלמעשה קטוע באמצעו. עכשיו, שמתי כאן שתי שקופיות ביחד, שתי תמונות ביחד. מימין אתם רואים מלא, וכפי שאתם מכירים בכל מבנה אורגני, אתם רואים את העורק הראשי, ואתם רואים איך הוא מתפצל, וזה מתפצל לתת התפצלויות אל עבר הדירות שלנו, בגינות וכולי, תכנון אדריכלי ותכנון אורבני, בנוי על אותם עקרונות בדיוק. שימו לב בצד שמאל, מבט על ומרקם עירוני, ותראו הרבה מאוד דמיון בין השניים. ומה יקרה כשהחוסר עורקים הזה נוצר? כל הרכבים שיגיעו ממזרח או ממערב, כלומר נגיד מדרך בית לחם אל הרחובות הקטנים, וירצו לעשות בייפס או לעבור או לבקר או לפרוק סחורה או כל מיני דברים אחרים, יצטרכו לעבור לדוגמה סביב האזור שאני גר, בחוף סמץ, או בצד השני בחוף אידלצהיימר. בסופו של דבר יפנו ימינה לרחוב דיץ, בסופו יפנו שמאלה אל, אל תצחקו, סמטת ג'ימי, הכלב. זה אומר ששם תהיה הפקעה, ירחיבו קצת, אבל זה צוואר בקבוק בלתי נסבל, משם ילכו שמאלה למסריק, משם לרחוב הרכבת כדי למצוא דרך להגיע הלאה. בלתי נסבל, בלתי אפשרי, כמות הציפוף, כמות הזיהום, כמות הרעש, שתהיה בתת הרחובות, כלומר באותו מרקם שראינו, מדבר על זה. עכשיו, אני רוצה, לא תבוא הלאה, כי זה על אחורה. בבקשה. הלאה, עוד אחד? אוקיי, עכשיו. פירושו של דבר, דבר נוסף, כדי להעביר רכבת נדרשים 13 מטר מינימום. רכבת קלה, 13 מטר מפתח רחוב. לפי חוקי השימור של האזור הזה, של השכונה הזאת, מפתח לרחוב צריך לעמוד על בין 6-7 מטרים. ברגע שרוצים להרחיב את הרחוב, אתה יכול להעביר בבקשה לשקופית הבאה. ברגע שרוצים להרחיב את הרחוב, זה אומר להוריד את העצים הוותיקים, זה אומר להוריד את הגדרות, זה אומר לצמצם את הגינות, איפה שיש גינות, לא בכולם, יש גינות חזית, אבל לצמצם אותן ולבנות גדרות מחדש. ומי שלא הבין מה פירושו, פירושו אם המקום נראה עוד יחסית חלקית כמושבה, כקולוני, זה לא ייראה כקולוני. עכשיו תראו שני ציטוטים שהוצאתי, אחד מתוכנית אב למושבות 2012, רק אתמול. מצוינים עקרונות השימור הבאים, שימור אופי המושבות והמרקם ההיסטורי על ידי שמירת היחס בין בנוי לפתוח ובין מסה בנויה למסה צמחית. גריד אורטוגנלי וסדור של רחובות בעלי רוחב של 6-7 מטר הנשען על צירים ראשיים, הסמטאות תחומות בגדרות אבן של החלקות ובמסת צמחייה בוגרת מתוך המגרשים. יש פה הפרה מוחלטת של עקרונות השימור, זה בניגוד
צריך לעבור, כולל לא על ידי המועצה לשימור אתרים וכולי. אפשר לבחר. הציטוט השני שאני רוצה להביא פה, ובזאת אני אסיים, לא קדימה, מתודולוגיה לשימור, תראו, זה כבר בנוי על מסמך של צוות משותף של עמותת האדריכלים במכון ירושלים, העיר ההיסטורית, 2008. הוא אומר, ההתייחסות עכשווית למתחם היסטורי של העיר רואה ערך גם באזורים בעלי זיקה לאותו אגן השומרים על נופה האורבני של ירושלים. מתחם זה יוצר רקמה מיוחדת של שבילים וקשרים בתוך השכונות ובין השכונות. רקמה זו מייצרת אורח חיים מיוחד ובעל ערך שימורי רב. עד כאן השכונות. אתם רואים צד ימין את עמק רפאים היום, אתם רואים צד שמאל את רחוב קרן היסוד למעשה, קינג ג'ורג', סליחה, כבר שמה, רואים את אליטה קומי בצד שמאל, פשוט לא היה לי תמונה עדכנית ולא רציתי לעשות פוטושופ, אבל תראו את ההבדל בין מקום שהוא אינטימי לבין מקום שהוא פתוח, בין רחוב של 6-7 מטר לבין רחוב של 13 מטר, זה ההבדל המהותי וזה נקרא ערש מרקם אורבני. הלאה, בבקשה. עכשיו, אני רוצה להציע שתי אלטרנטיביות, אין פה שום חידושים למי שקצת בעניינים. האלטרנטיבה הראשונה אומרת טכנולוגיית הסעה תחליפית לקטע קצר, או מאיתנו עד מלחה, או אפילו חלק מתוך הדבר הזה, וזה קרוי בלשון המקצועית ITN, Integrated Transformation Network, רשת הסעות משולבת, וזה אומר מימין אתם רואים light train שדורשת את המפתח רחוב כפי שאתם רואים שם, בצד שמאל אתם רואים את ה-BRT, Bus Rapid Transit, שזה למעשה מעין אוטובוס, אבל זה שלושה אוטובוסים מחוברים יחד, עובדים על חשמל ללא זיהום, שדורשים רחוב הרבה הרבה יותר צר, כמו שאמרתי עכשיו. אתם יכולים לראות את הפתרון הזה, שזכה להצלחה עולמית, שם שמצוטט בספרות המקצועית ובמקרה בעניינים האלה נמצא, קודם כל בבוגוטה, ניקרגואה, עוד קודם לכם בקורוטיבה, ברזיל, בלוס אנג'לס, פנמה סיטי, בואנס איירס ועוד. אתם רואים פה את פתרונות של תחנה שבהם עולים את הנוסעים, עולים יורדים, ואתם רואים את האוטובוסים הצרים של ה-BTR שדיברתי עליו קודם. אם אפשר לשקופית הבאה. זה נקרא פתרון הנשיא מיושן אמנם, אבל שזכה להצלחה מוחלטת. עכשיו, ניסיתי לעשות פה הדמיה, זה כמובן שני מקומות רחוקים, אחד מסן פרנסיסקו ואחד מסידני, אבל אתם רואים את האלטרנטיבה השנייה. אין עוד אלטרנטיבות, להבנתי או לטעמי. אלטרנטיבה אחת, רחוב הרכבת, לא פארק המסילה, כי פארק המסילה יקר לכולנו, אף אחד לא רוצה לוותר עליו. תיראה רכבת ברחוב הרכבת, וככה תיראה רכבת, אולי עם הבניינים הגבוהים בעוד 20 שנה, לא היום, אבל פחות או יותר ככה תיראה הרכבת ברחוב עמק רפאים. אנחנו צריכים לבחור בין השניים, אפשר לבוא לשקופית, נדמה לי האחרונה. תראו, מישהו כאן ציין קודם, נדמה לי שאסי או אפרים דיברו על התחדשות עירונית. התחדשות עירונית, כן, כולנו בעד זה, כולנו בעד העברה של מסות של נושאים, מינימום בצורה אקולוגית, מינימום פגיעה בתשתיות, מינימום פגיעה בזיהום וכולי וכולי וכולי. אנחנו לא נגיע לתמונה האידילית הזאת שצוירה בסוף המאה ה-19 לקראת הביקור של הקיסר בירושלים, אבל הרס מרקם אנושי, כבר עשו כל כך הרבה הרס במושבה הזאת. הרי המושבה לא נראתה ככה לפני 60 שנה, 50 שנה, וגם לא כשהגעתי לפני 40 שנה. בואו נעצור את זה פה, כי בסך הכל אנחנו מדברים על שמורת טבע בלב העיר ירושלים. בואו נציל את שמורת הטבע הזאת מפני בני האדם. כלומר, עקפו את השמורה. חברים, אני יוסי סיידוף, חן ויגוננים. להציג עמדה, מה שנקבי, זו מטריה קצת יותר חווה. תודה שייקה, תודה לכם, ערב טוב, שמי יוסי סעידוב. אני בכובע של אחד מהמקימים של הוועד למען פארק המסילה, וכאחד מהמקימים של 15 דקות, ארגון צרכני תחבורה ציבורית. אני רוצה להתייחס במה שאני אומר כאן לשלוש נקודות מרכזיות ביחס לדברים שעלו כאן. אחת, רכבת, כן או לא. שתיים, רכבת עמק רפאים או רחוב הרכבת, ושלוש, בעלי עסקים. אני אנסה לדבר ככה, אם לא שומעים אותי תגידו לי. רכבת כן או לא.
ההחלטה שירושלים עוברת למשחק חדש, למשחק שקוראים לו רכבת קלה, התקבלה כבר לפני 20 שנה. התקבלה על ידי יהוד אולמרט וממשלת ישראל ב-1995. הממשלה משקיעה כאן מיליארדים של שקלים ברכבת קלה. אם אנחנו לא נרצה רכבת קלה במרחב שלנו, אנחנו צריכים להבין איך יראה המרחב הזה בעוד 10 או בעוד 20 שנה. תהיה רכבת קלה ממזרח לנו, שתיסע על ציר קינג ג'ורג', קרן היסוד, ודרומה לגילו. יהיה צלע נוסף של רכבת קלה שתיסע, תעבור בצומת פת, והיא תתקדם לכיוון תחנה המרכזית, ששם תהיה תחנת רכבת רכבת מהירה לתל אביב ב-30 דקות, והיא תמשיך גם היא לגילו. אנחנו יכולים לוותר על הרכבת, ברור. ברמה התיאורטית, אבל אם אנחנו מוותרים על הרכבת, זה אומר שאנחנו נשארים כאן עם הרכב הפרטי או עם האוטובוסים, ובעצם אין לנו לאן לנסוע עם הרכב הפרטי או האוטובוסים. אפילו ברחוב בירקניק תעבור רכבת קלה. ירושלים עוברת לשחק משחק אחר, משחק של רכבת קלה. זה משחק של עיר מודרנית, של עיר מתקדמת, אם זה נכון או לא נכון, אם זה טוב לירושלים או לא טוב לירושלים, אם יש פתרונות אחרים עדיפים, מאוד יכול להיות שכן. אבל זאת החלטה שהתקבלה, ובהיבט הזה הרכבת כבר יצאה לדרך. זה דבר ראשון. זאת אומרת שאם תהיה לנו במרחב שלנו רכבת, זה אומר שאנחנו נוכל להגיע לעירייה בתוך 7 דקות. זה אומר שאנחנו נוכל להגיע לתחנה המרכזית בתוך 15 עד 20 דקות. זה אומר שנוכל מפה לסיים את הכנס ולהגיע לתל אביב בתוך שעה. זה חלום, זה נראה בלתי אפשרי, אבל זה המצב. או שאנחנו נשארים עם הרכב הפרטי, ואז זה אומר שאנחנו יכולים להיראות כמו רחוב המסגיר בתל אביב, או למה ללכת רחוק, כמו שכונת גאולה כאן בירושלים, רחוב מלכי ישראל, או כמו רחוב הגריבס. אנחנו נהיה פקוקים, אנחנו נהיה סתומים. ירושלים בשנים הבאות, בעשרות השנים הבאות, רוצה להגיע למיליון וחצי תושבים. כל התחזיות בנוגע למספר האוכלוסייה של ירושלים, של תושבי העיר, מתממשות הרבה מעבר לצפוי. זאת אומרת, היום כבר ירושלים, ב-2014 או ב-2013, ירושלים כבר מימשה את התחזית שלה ל-2020 מבחינת היקף תושבים. אנחנו הולכים ונהיים הרבה הרבה יותר צפופים. לא יהיה לנו לאן לנסוע עם הרכב הפרטי, והאוטובוס הוא לא יהיה המשחק כאן, הרכבת הקלה היא תהיה המשחק כאן. זה ההיבט של רכבת קלה, כן או לא. עכשיו השאלה היא, רכבת קלה, האם זה עמק רפאים או רחוב הרכבת? ואני מתכוון לציר שמחבר אותנו בין שני המקומות שדיברתי עליהם, בין הצלע המזרחית של הרכבת שעוברת בגן הפעמון, לבין הצלע המערבית שלה שעוברת בצומת פת. השאלה, זאת לא שאלה נכונה. השאלה היא לא עמק רפאים או רחוב הרכבת, לא זאת השאלה. השאלה היא שאלה אחרת, השאלה היא באיזו עיר אנחנו רוצים לחיות, כי אנחנו צריכים לוותר על משהו. יש לנו כאן שלושה דברים במרחב הזה. אחד, זה שטחים ירוקים, וזה פארק המסילה. אין לנו כאן הרבה שטחים ירוקים, הם נדירים מאוד, וכל שטח ירוק שהשגנו כאן, השגנו אותו בהרבה מאמץ, ובהרבה דם ויזע ודמעות. אחד, זאת שאלה, מה הוא? קריאות ביניים. אני מסתדר שקט. תודה. אחד, שטח ירוק. שתיים, זאת תחבורה ציבורית. האם אנחנו מוותרים על התחבורה הציבורית, על המשמעויות של זה? שלוש, זה רכב פרטי. האם אנחנו מוותרים על הרכב הפרטי? לתפיסתי, ואני חושב שזו גם לתפיסת העירייה, הרכב הפרטי היום בירושלים אין לו עתיד. מה זאת אומרת אין לו עתיד? כולנו נחזיק רכב פרטי, גם אני מחזיק רכב פרטי, ואם אני רוצה לקחת לנסוע עם הילדות לים, אז אני לוקח את הרכב הפרטי. אבל כאשר אני רוצה לנסוע לשוק, כאשר אני רוצה לנסוע לעירייה, כאשר אני רוצה לנסוע לתחנה המרכזית, היום במרחב הזה, יש לי, כבר היום, יש לי פתרונות של תחבורה ציבורית טובים, אין שום סיבה שאני אקח את הרכב הפרטי, כי זה יעלה לי פי שלוש, וייקח לי פי ארבע זמן, רק כדי להגיע לעירייה. אני מציע ואני אומר שאנחנו צריכים להעדיף את השטחים הירוקים שחסרים לנו, אנחנו צריכים להעדיף את התחבורה הציבורית, אנחנו צריכים את זה לא רק לדורות הבאים, אנחנו צריכים את זה עבורנו, עבור הבריאות שלנו, עבור איכות החיים שלנו, עבור השאלה באיזו עיר אנחנו רוצים לחיות. לצורך העניין, אם אני אביא לכם, נסתכל, אני אביא לכם דוגמה, נניח שהיה כנס כזה לפני 20 שנה, ונניח שהדיון היה איפה להעביר את הרכבת הקלה, מצד אחד היו אומרים, רחוב יפו, והמתנגדים היו אומרים, לא, רחוב הגריפס.
אוקיי? זה בעצם הדיון שאנחנו עומדים בפניו. דבר שלישי שאני רוצה לומר, שכחתי לומר דבר אחד על מה שמרטין אמר על הקטמונים. אני לא חושב ש... מרטין הציג את הפעולות שלנו בקטמונים כג'נטריפיקציה. אני לא חושב שזה נכון. בעניין הזה זאת טעות. הפעולות שלנו בקטמונים הן ביחד עם האוכלוסייה הוותיקה. אני חושב שפעולות כמו פארק המסילה, פארק גוננים, שיפור התחבורה הציבורית, מרכז המוזיקה וכל הדברים האלה הם מקומות שמתרחשים ביחד עם הקהילה הוותיקה ועוזרים לה, ואנחנו לא עושים ג'נטריפיקציה בקטמונים, זה הערה למה שמרטין אמר. לבעלי העסקים, חשוב לי לומר, האמירה ניבי על בעלי העסקים היא אמירה לא נכונה. חד משמעית זאת אמירה לא נכונה והיא אמירה מצערת. בעלי העסקים ברחוב עמק רפאים הם חלק מרכזי ממרקם החיים שלנו בעמק רפאים. לא רק שלהם עצמם, אלא שלנו. אנחנו גרים במרחב הזה בגלל איך שנראה רחוב עמק רפאים, בגלל שיש בו בתי קפה, בגלל שהוא מרכז מסחרי, סמי עירוני, סמי שכונתי, מעניין, יפה, מגוון, שטוב לנו להגיע אליו, טוב לנו לקיים בו פגישות, טוב לנו לעשות בו קניות, טוב לנו לבלות בו. אנחנו אוהבים את רחוב עמק רפאים בגלל איך שהוא נראה ובגלל הסוחרים. זה דבר ראשון, הם חלק מאיתנו, הם לא נגדנו. אני לא רואה באסף או במישהו אחר. דבר שני, בעלי עסקים הם לא נימבים. בעל עסק שרכבת קלה, שעבודות לרכבת קלה, התרחשו מול העסק שלו לא 10 שנים ולא 5 שנים, 6 חודשים הם יגמרו לו את העסק. אם הם התרחשו אפילו 6 חודשים, הם יגמרו לו את העסק. בעל עסק, בייחוד בתחום ההסעדה, מחזור העסקים שלו, הוא יכול להחזיק רק 3 חודשים. כולנו מכירים כמה קשה להחזיק בעלי עסקים, שוב, בייחוד בתחום ההסעדה, שבנויים גם על תיירות בירושלים. בעלי עסקים צריכים, אנחנו צריכים לדאוג להם, לא הם צריכים לנהל את המלחמה הזאת, אלא אנחנו צריכים לדאוג לבעלי העסקים, כי הם חלק מאיתנו. באופן תיאורטי, ברמה תיאורטית, אם היינו יכולים לעשות קסם, לעצום את העיניים ולפקוח אותם, ופתאום תהיה רכבת קלה ברחוב עמק רפאים, איזה יופי. אין עבודות, אין בלגן, הקסם נעשה, מצוין. יש לנו בעיה עם תקופת העבודות. ותקופת העבודות היא תקופה שמדאיגה את בעלי העסקים, ובצדק, ולדעתי עלינו כקהילה, ביחד עם בעלי העסקים, להתאגד ולדרוש מהעירייה, ולדרוש מהממשלה, משרד האוצר ומשרד התחבורה, לדאוג לבעלי העסקים, לתת להם רשת ביטחון, בדיוק כמו שחברת סיטיפס מקבלת רשת ביטחון מהממשלה במקרים שאין מספיק נוסעים ברכבת הקלה. צריכים לפעול לפתרונות יצירתיים, לתת לבעלי העסקים קדימות ממכרזים של העירייה וממכרזים של הממשלה. צריך לחשוב יצירתית ולתת לבעלי העסקים את הפתרונות כך שהם ימשיכו לפעול וימשיכו להיות פעילים ברחוב עמק רפאים, כאשר יש עבודות ברחוב עמק רפאים, וכמובן לדאוג שהעבודות האלה יתוקצבו בזמן, לדאוג שהעבודות האלה לא יפגעו באורח החיים שלנו, לדאוג שאנחנו נהיה מעורבים בעבודות האלה ובמה שקורה שם. העתיד שלנו, רבותיי, הוא ברכבת הקלה. כדאי שנהיה איתם.